צופים יקרים, שלום, הדיון החדש של אינפו לייף טיווי, השבוע בנושא אחר, לא פוליטי ולא צבאי, אלא חברתי, הגי פרייד בירושלים. ועוד איך פוליטי. הגי פרייד בירושלים. אני אומר כרגע לא פוליטי בכוונה, אבל בואו נראה לאן הדברים יבילו אותנו. הגי פרייד בירושלים מעורר כבר יותר משנה פולמוס ציבורי רחב וכיף. אלה שתומכים בחופש הפרט, חופש הציבור, דמוקרטיה, אלה שאומרים ירושלים עיר קדושה, יש דתיים, יש חרדים, יש מוסלמים אדוקים, יש נוצרים, שאסור לפגוע בכבודה של ירושלים, ג'רוזלם, אל קוץ, לא חשוב מהשמות. יש פה מין אחדות ראשונה אולי בין העדות היהודיות, הערביות והנוצריות כנגד הגי פרייד, מצד הגאווה של ההומוסקסואלים או הלסביות. אז אני רוצה להגיד לכם שאני מופתע מאוד, ואני עדיין במין אלם תרבותי שבישראל ובירושלים, ככל הנראה יתקיים, או לפחות אסור להתקיים בקרוב מצד הגאווה, והכוחות האלה, אלה נגד אלה, מראים שיש פה המון המון אנרגיות, ומה יצא מזה? איתי היום באולפן של אינפו לייף בירושלים, ג'רול קסל, הפרשן הקבוע שלנו, גם כמובן וידוע מוכר לשעבר מנהל משרד CNN בירושלים, כיסה רבות אירועי מזרח התיכון וישראל, וסוגיות גם פוליטיות וחברתיות, ולידי בנימין בני סמבר, שהוא חבר צוות של אינפו לייף TV, שהוא בדרך כלל גם כן מכסה את האירועים החברתיים והתרבותיים בישראל. שלום לשניכם. שלום, שלום. שלום. תהיה מצד הגאווה, ג'רול קסל בירושלים? ספק רב, אבל אני מקווה שכן. למרות שאני, פה אני מוצא את עצמי קצת נבוך. בדרך כלל יש לי דעות די קבועות. ופה אני חלוק עם עצמי, כי אני חושב שעקרונית חייב להיות המצד הזה. מעשית, אני חושב שלא, שזה לא טוב. אני רוצה להגיד לך, בני, שג'רול קסל, שבדרך כלל מראה כיוונים מתקדמים ביותר בתחום הפוליטי, בתחום ההגות, פה פתאום נראה הולך אחורה. השאלה היא למה? אני חושב שהבעיה היא פה מהותה של ירושלים. האם ירושלים היא עיר שהיא, כמו שהם אומרים באנגלית, inclusive או exclusive? האם זה שייך למישהו או שייך לכולם? עקרונית, אני מאוד בעד שזה יהיה שייך לכולם, ושכולם יכולים למצוא את הירושלים שלהם ולהתבטא בה וכו'. מעשית, אני חושב שמגיעים לכך, בעצם העניין שאתה עושה את זה אקסקלוסיבי. דהיינו שכל אחד מוצא לעצמו את הפינה שלה, או כל קבוצה את הפינה שלה בתוך ירושלים. דהיינו, אני מאוד בעד, למשל, רחובות סגורים באזורים של דתיים וחרדים וכולי. אני חייב לנתק אותך עכשיו בדבר הזה. השאלה המהותית לדעתי בנושא הזה, זה השאלה הבאה. האם ירושלים היא בירת העם היהודי, משמע דת, יהודי דתי, או האם ירושלים היא בירת המדינה העברית, כולל כל אזרחיה, ישראלים, בעלי דתות שונות. ואם כן, תרשי רק לסיים, אם כן, אז כל בן אדם, לא משנה מה הדת שלו, מה הנטייה המינית שלו, יכול להפגין את זכותו כאזרח במדינה דמוקרטית ובירתו. ואם לא, אז נצטרך להעביר את הבירה האזרחית של מדינת ישראל כמדינת חוק למקום אחר, ואולי לתל אביב. הייתי הולך אפילו יותר רחוק ממך ואומר, ירושלים צריכה להיות הבירה של כולם, של כל העולם, אם הם בוחרים בה. בתור, לא חשוב הסוברניטי הפוליטית של ישראל או של גורם זה או אחר, אבל היא צריכה להרגיש, כשכל אחד שרוצה יכול להרגיש שייך לירושלים. הבעיה היא איך אתה מתרגם את זה מעשית. ולדעתי הבעיה היא פה שירושלים גורמת לכל כך הרבה תחושות שבמקום להיות עיר של סבלנות וסובלנות, היא הופכת לעיר של, העיר הטיפוסי של הסבלנות, של בלתי סבלנות, של לא סבלנות. וצריכים למצוא את הדרך
להפוך את זה מלא סובלני לסובלני. אז דיברת... בני ברשות. אבל אתה לא תעשה את זה בצורה... לא, אבל דיברת על רחובות סגורים. רחובות סגורים משמע בעצם אזורים... בשבת, כן. אזורים מוגדרים לאוכלוסייה מסוימת. אז למה... לא, כיוון שהאוכלוסייה, אם זה לא פוגע בי, באחד שלא משתמש ברחובות האלה, בשבת למשל, אז לדעתי אני צריך לכבד. כל העניין זה להגיע לסובלנות כלפי השני. קריית הממשלה, סליחה, קריית הממשלה בעצם ליד הכנסת, ליד מוזיאון ישראל, כאזור מוגדר לגיי פרייד, שזה לא מפריע, אין דתיים שגרים באזור הזה, אף אחד לא גר באזור הזה, ונאפשר להם בעצם לעשות את המצעד שלהם מול הכנסת, כדי בעצם להגן על הזכויות שלהם כאזרחי מדינת ישראל. אם כן, אז בוא נלך עד הסוף בעצם לדבר הזה, ונגדיר, כגון יש מאשרים שכונה לדתיים, קריית הממשלה, מקום למצעד הגאווה של הקהילה ההומו-לסבית. אתה צודק ב-100%, אבל אני חושב שמעשית אתה תגרום לבדיוק הדבר ההפוך, של להגביר את האי-סובלנות נגד הניסיון לתגבר את הסבלנות. אז נצטרך להיכנע למין בעצם קהילה, הייתי אומר, אובסקורנטית, שבשם מוסר מסוים שהוא שייך לדעתי לימי הביניים. אבל כמו שנאמר קודם, זה לא בדיוק רק הדתיים או החרדים שמתנגדים. יש פה קואליציה מאוד מוזרה של התנגדות לדבר הזה. אז אתה צריך לראות, האם עצם קיום של המצעד הזה תעזור לתגבר את הסובלנות. בני, מדוע ליצור חיכוך בגלל מצעד הגאווה בירושלים? הרי הוא יכול בפירוש, הוא עלול, סליחה, בפירוש לראה מצב שאנשים כל כך התנגדו נגד מצעד הגאווה שעלולים פה להיפגע ולהיפצע ואולי להרג אנשים. עכשיו מה, שווה שיהיו אנשים הרוגים פצועים בשל הזכות הזאת שבוא נשמע, אולי בירושלים היא בעייתית. בבירת ישראל, בוא נגדיר את ירושלים כבירת ישראל, מדינת ישראל, מדינה דמוקרטית, אומנם יהודית אבל דמוקרטית, אז זה לא סוג בעייתית, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אבל דמוקרטיה, מה זה לעשות כל דבר, מתי שאתה רוצה ואתה רוצה, בלי להתחשב באנשים? דווקא הסופר הצרפתי ממוצא רומני, יונסקו, אמר בשנות ה-50 שהדמוקרטיה זה בעצם הבן אדם שיכול להגיד עד כאן. אני לא אומר שצריך בעצם להסתובב ברחובות מאשרים או העיר עתיקה בגיי פרייד או דברים כאלה. אני לא אומר דבר כזה. אני אומר שמדינת ישראל ובירתה ירושלים היא כל כך רבגונית שיש אפשרות בעצם גם כן להגדיר את ירושלים כעיר חילונית שמאפשרת לכל אחד להגן על זכותו בעצם. זה לא עניין שמי חילונית או לא, או למי שייכת, לדעתי זה מהותה של ירושלים. ופה הבעיה צריכה להיות מופנית כלפי קהילת הגייז. שאולי הם מצטמצמים בבעיות שלהם, וזה צריך להיות, אם הם נאבקים על מהות ירושלים או על אופייה של ירושלים, הם צריכים להיאבק עד הסוף. זאת אומרת, להתחבר עם כל אלה שדורשים שירושלים תהיה עיר פתוחה. זאת אומרת, להפוך את המצעד הזה, לא רק להתבטאות שלהם, אלא לדרישה, לפתיחות של ירושלים לגמרי. וזה הם לא עושים. הם לא עושים את זה. בואו נתחיל. לא, זה לא צד ראשון. זה צד מאוד מאוד מצומצם. אני גם רוצה להגיד לך. זאת אומרת, כמו שאוליביה אומר, שזה עניין של ירושלים, מהותה של ירושלים, הגייס פה לא... הם מנסים להעלות את הרעיון של המצבם במדינת ישראל, או מקומם והזכות שלהם במדינת ישראל. הם לא מדברים על... הם לא נאבקים על מהותה של ירושלים. לא, זה לא משהו. אם הם עושים את זה, אז היה להם קייס הרבה יותר טוב. גם כן הם עושים את זה. אומנם זה לא הנקודה הראשונה. לא, זה לא מה... כי לא אכפת להם מירושלים. זה מה... ועוד איך אכפת להם. אכפת לו, אבל הוא אומר את זה מנקודת ראות מאוד אגוטיסטית, בוא נאמר. אבל גם הם לא אכפת להם על עצם עניין של ירושלים. לא אכפת להם מירושלים עצמה, אכפת להם מבני הקהילה שגרים... לא אכפת להם על עצמם, זה העניין. לא אכפת להם על... הבית הפתוח שנמצא לא רחוק מהמשרד שלנו, מאחל כל כך הרבה אנשים שבעצם נמצאים במצוקה נפשית, כלכלית, אזרחית, ובוא נגן על הזכויות שלהם. אנשים האלה גרים במדינה. אבל זה חוג מצומצם, זה לא... זה לא חוג מצומצם. לא מאפשר נגד זה, אבל... בוא נפתח גם כן... הרעיון להקים, לערוך בירושלים את המצעד הזה, זה רעיון כאילו לדאוג לזכויות של
הקהילה הזאת המאוד מצומצמת שלה. וגם כן להגן על האופי הרב גוני של הבירה. לא, לא, זה מה שהם, זה האינסטנט, זה האווירה שמתקשטים בה. ובגלל זה הם בוכים בעצם במסלול שלא פוגע דווקא, הם לא רוצים, לא מתיימרים בעצם להגיע למאה שערים או לעיר עתיקה. אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד, יש דבר שמאוד חמור שקרה אתמול, בקריאה הראשונה, חוקק אתמול חוק בכנסת, חוק שאני מגדיר אותו כחוק טהרני, חוק בעצם לטרילת התקרבות למדיניות אובסקורנטית, קיצונית דתית, שדומה למה שקורה בעצם בטהרן באיראן. הדבר הזה הוא חמור, הוא בעצם גיאה ראשונה וחמורה בדמוקרטיה הישראלית, וכל עם ישראל וכל היהודים בעולם צריכים להסתכל על זה בדבר הזה. אז צריך להיאבק על זה גם בנושא ירושלים. אותו דבר כלפי, לא, אותו דבר כלפי ירושלים. מצד הגאווה בירושלים יורר כנראה עוד הרבה מאוד פומוסים ושיחות, ובואו נחכה ונראה מה יהיו תוצאות בשטח, בתקווה שיהיה מה שיהיה, אבל הכל יעבור בשלום. העיקר שהדמוקרטיה נשמרת. העיקר שהסובלנות תגבר, ולצערי אני חושב זה יהיה ההפך. אני מודה לכם, תודה רבה. להתראות, תודה. תודה רבה, ג'ורל קסל.